צריך לשבת קירה. אנחנו בגובהה של עיר, בנקודה הכי גבוהה, שכאן מסור לשכים על פי המשנה, כאן היה צריך להקים בית כנסת. וגם בגוש חלב, שעכשיו אנחנו רואים אותה, רואים מי שיסתכל מפה, אתם רואים את הנקודה האדומה, זה הכנסייה היוונית קתולית ששם נמצא בית הכנסת העתיק, ויש בית כנסת נוסף שנמצא בתחת. הזכרתי שתופעה של שני בתי כנסת באותו יישוב, או אולי שני יישובים סמוכים, אנחנו מכירים גם בגוש חלב וגם בברק או בבירה. המבנה המפואר הזה עם החזית, עם מבנה גדול, דלת גדולה שאנחנו רואים, משקוף גדול עם שני פתחים, שני פשפשים בשני הצדים, פונה דרומה לכיוון ירושלים, עם עמודים שאנחנו רואים אותם כאן נפולים, ואני עומד ליד איזשהו עמוד בצורת, או בסיס של עמוד בצורת לב, מה שמספר לנו שכנראה שהיה כאן איזשהו פינה, כן, הלב, לב המבנה של רביד, שהיו כאן, היה כאן איזשהו זווית לעוד סדרה של עמודים שעמדה בקטע הזה לחלק האחורי, לחלק האחורי של הבית כנסת. זה לכיוון דרום? זה דרום. החזית לכיוון דרום, החזית המפוארת לכיוון ירושלים. מה שמיוחד גם בבית כנסת הזה, שאנחנו רואים שהוא חצוב בסלע האם של ההר הזה. הקיר המערבי של בית הכנסת, הכותל המערבי של בית הכנסת, בעצם הוא לא בנוי אלא חצוב באבן המקומית. במקום הזה מזוהה בית מדרשו של רבי שמעון בר יוחאי, אבל שאחרי שיצא מהמערה והקים את הקהילות בגליל, 24 בתי כנסיות, כתוב שישב במירון וגם נקבר בה. ולמקום הזה, ומכאן בית מדרשו. אנחנו יודעים על יישוב יהודי במירון שהמשיך ואחרי זה חרב ברעידת האדמה, אולי גם אז חרב בית הכנסת ברעידת האדמה השנייה, ב-561. ואנחנו יודעים שבהמשך מה שהיה כאן, כפר ערבי שהתפתח, ואנחנו רואים כאן את הבתים שנמצאים כאן או לידינו במדרון. מי שנמצא כאן מאחור, פחות או יותר, אחרי זה שתקעו, אתם רואים. כפר מירון, או שמוזכיר אותו, שם היה אז יש מירות ויש מירון, וגם בשניהם יש בתי כנסת, ומירות זה מירות, באמת מה שיוסף נתניהו מציין, גבול היישוב היהודי. רבי שמעון בר יוחאי יושב כאן במירון, רבי שמעון בר יוחאי מתכנסים אליו תלמידים, זהב, והוא אומר להם ליטול,
מהשכר של העולם הבא, שתסתכל על הביקה כאן תחתנו, דינרי זהב של היישוב היהודי שחזר וצמח והתפתח כאן במושבים שם. הכפר מירון במלחמת העצמאות היה אחד הבסיסים של קאוקג'י, ואחד הבסיסים של קאוקג'י, ולכן גם חרב. גם יחד איתו הכפר ססה, שגם בו יש בית כנסת עתיק באמצע כיום קיבוץ ססה, לא עדיין לא נחפר בצורה כזאת, אבל פה כאילו יש גדולה שהייתה שם עדיין, אבל יש בתוך, זאת אומרת, יש לנו כפר ערבי גם פה, גם בססה, אבל שיושב על יישוב יהודי עם בנימין. זה הגדול המערבי של המרכז היישוב היהודי שיושב כאן. זה הבית מדרש של מירון, כאן רבי שמעון יושב. כל הסיפור של העלייה לרגל למירון והקבר של מירון זה מתפתח מאוחר יותר. תמיד הייתה עלייה לרגל, אבל בהתחלה רק למערת הלל לתלמידיו. אבל מאוחר יותר בונים גם את הקבר ואת הציון, את המבנה מסביב, וזה הופך להיות מסביב לקבר שמעון. עכשיו בימים של תשובה ולשוב, זה באמת רבי שמעון שעובר על הערים מצפת. אנחנו בערב באיך להשיב, איך לשוב, והבינו שכדי להשיב את הקהילות היהודיות צריך לא מדובר באיזשהו משהו מעשה ציוני, אלא זה מתחיל במעשה פרטי. במעשה פרטי אנשים שאומרים מה אני עושה כדי להתקדם ולהיות יותר טוב, כדי להשיב, שאני אשוב, שאני אהיה ראוי לשוב לירושלים. מי יעלה בהר השם ומי יקום במקום קודשו, נקי כפיים, כבר לבד. התלמידים שלו בין חלקן, כן, שמוכים ירושלים, וזה מה שיפה עכשיו בית המשיח, וזה לא מתעכבים, וזה, זאת אומרת, יש שם עניין שלם שזה לא סתם אני לוקח את האוטו ונוסע לירושלים, לכותל. אני מבין שכל המעשה הקטן שלי הוא בעצם מזיז פה דברים יותר גדולים, וכל מעשה קטן שלי יכול להיות שהוא עוצר. מירון מצוין בספר חזיונות בדרך שהוא ממש עומד בקף של בין הכיפות, כאילו היה שאני איזה רואה כאן עכשיו קו רקיע שעלה לנהר נריה זה מערבית יותר, הוא אומר שבין העוקף זה ממש יכולת בתיאור העוקף הזה שאנחנו רואים עליו. שייקח אותו לירושלים, שהוא גם הגיע לירושלים, הוא בקזן שלו. מה? לא על השביל, לא הפסגה עצמה, אלא העוקף. העוקף, כן, העוקף של פרדן. גם הם מדברים על זה מוכנית. לדוגמה, רבי חיים ויטל ממשיך, זה כבר קשור לירושלים, אבל לימים האלה, על אותו סיפור על הבוס הכפר, שיש בצורת, הוא אומר, בטח הבצורת זה בגלל היהודים, כתוב שאם אתם חוטאים, אז אין גשם, ארץ אשר עיני השם אלוקיך הבא, מראשית השנה, הקשר הגשמי היחיד שיש לנו בין שמיים וארץ היום, זה גשם, זאת אומרת שאנחנו יכולים לחוש את השמיים,
שנוגעות בארץ, וזה איזשהו ביטוי לקשר. התפילת הכהן הגדול ביום הכיפורים בקודש הקודשים מדברת על אותו גשם, על זה הגשמיות. לקחת את הרוח ולהגשים אותה, לקחת החלומות ולהגשים אותם, ולקחת את הרעיונות הגבוהים ולהגשים אותם בהגשמה, בגשם, פה בארץ, חיבור בין שמיים וארץ, שאפשר ממש לחוש אותו, וזה התפילה שלנו. שנה שכונה עם גשומה, וגם שהגשם הזה לא יטביע את האנשים, שלא יהיו אנשי השרון, מי שנוסע מכאן חברה, שיהיה לכם נסיעה בטוחה, ושלא יהיו בתיכם כבתיכם, הגדול של חוזרים, שאנשים שיחזרו את כל המצוות של השרון. הנקודה הזאת של אבו סייפן, השליט האמלוכי, אומר לרבי חיים ויטל, תשמע, המעיינות המעיינות הסביבה והסביבה, אתה יודע את הצורך. אז רבי חיים ויטל מפחד לדעת אם צריכים את ההקשבות אני חושב, אתה יודע, אבל אתה מנות אותך את הפלט, זה בא לבחורים וככה עושה איפה הוא יכול, הוא מעלים את עצמו ומעביר אותו, מעביר את עצמו הלאה. הארי מתגלה לו בחלום, שהוא אומר, חבל, אם היית פותח, אבו סייפן היה רק שליח של השם, אם היית פותח את המעיינות של סתם חזקיהו, היה מגיע משיח. ועוד איזשהו ביטוי של איזשהו משהו פיזי במציאות, טופוגרפי, תרקו מעיינות, ארים, אבל איזשהו משהו שמזיז דברים גם ברוח ולא רק בגשמים ולא רק בגשם. תסכם את הסיפור, תרשים זרימה. חיים ויטל עומד ככה. אמרנו רבי חיים ויטל מתחיל פה מהאוקף, שהאוקף הזה מביא אותו משיח, כאילו מביא אותו לירושלים למשיח. יש משהו שאתה מביא את השני הסיפורים, משהו שאתה זז פיזי, שאתה עושה, הגיע למקום פיזי, זה היה במקום לפיזי, אבל זה גם מזיז משהו רוחני, את התזוזה הרוחנית, את השיבה הרוחנית, אנחנו מבטאים להיות איזשהו פנייה ל... לטוב הנצלי, לשלמות שתהיה בעולם. לא, מה שאתה ממשיך עם אבו סייפן? אז הסיפור של אבו סייפן זה סיפור גם של פתיחת מעיינות, שהארי אחרי זה בא לארי, פתיחת המעיינות הזאת, הייתה פותחת את השלמות. גם בשיר אחד עדי, רבי שלמה אלקבץ, בהשראה הזאת, מתחיל לדבר על שבת, אבל אחרי שתי בתים שוכח את עצמו וממשיך מתחיל לדבר על ירושלים. וגם בסליחות, בפיוטים של הסליחות, שרנו את הספרדים, אבל גם באשכנזים, פותחים שערים וגם את מדברים על ירושלים. שעומד ליפול, שברגע שהוא ייפול, הוא יבוא המשיח. ברגע שזה יקרה, אז יבוא המשיח. ברגע שזה יקרה, אז יבוא המשיח. המשקוף כבר לא ייפול, כי
רשות העתיקות זה חיזקו אותו ועשו תמיכה, אבל אנחנו צריכים... מתי פנו אותו? נצטרך... המשקוף עצמו אמרתי, מאה שלישית או מאה... בתי הכנסת הגליליים, איפה שהוא איזה... זה לא קשור לרבי נחמן מברסלב, כי כתוב פה... נחמן מברסלב לקחו שייכות על הגול. המשקוף כבר לא ייפול, אנחנו צריכים לפתוח שערי דימה לא ננעלו, זה שערי רחמים. מכניס רחמים, הכניסו שהוא ייתן לנו את הכוח להישאר צעירים כמו עמיתים לטיולים שיוצאים באמצע הלילה ומזיזים דברים. Thank you.
הנעילה. אז עברנו בין, חיפשנו את השורשים שלנו, אבל מצאנו אותם דרך... אצל המורמון. דרוזים, מרונים, נוצרים, מוסלמים, שגם עשו איזשהו סיפור עקדה חלופי, ועזרו להמשך הגחלת. ומה שנותר, מה שנותר לנו זה שני דברים בימים האלה. אחד זה ככה מועז שמגיעים לאיזשהו מדורה, למצוא את הגחלת. למצוא את הגחלת שבוערת בנו, ככה למשוף ולחפש את הגחלת שעדיין בוערת שחשובה לנו. ומרגלית זה אבקי, לשעדי זה המורשת המרוי. כל אחד יש לו את הגחלת של המשפחה שלו, של הסיפור שלו, הדברים שחשובים לו, ולשמור עליה, לשמור עליה לא רק בשבילו ובשביל הדברים, אלא כי יש מישהו שאתה לא יודע מתי יבוא וישאל, יש לך אש? ויקח את ה... וירצה להצדיק אותו והוא ייקח את זה הלאה. במוצאי שבת האחרון הייתי בהלוויה בירושלים, שרו עד איזה 1-2 בלילה, ואז נסעתי כאן צפונה. של מורה, מורה שלי, הוא לא היה מורה שלי בבית ספר, הוא לא זכיתי, הוא לימד בקנדה, בארצות הברית, אבל כל חייו הוא היה מורה דרך של הרבה אנשים. והוא נפטר בצורה פתאומית בגיל 68, והיו שם המונים של חבר'ה צעירים מכל מארצות הברית, שבאו לארץ ומצאו אוזן קשבת לבית שלו בנחלאות ומקום חם. ולבבי, ופתאום אחד מהתלמידים הלא רשמיים של האלה הגיעו, פתאום החליטו לעלות לארץ, פגשתי אותם בקליפורניה בשנתיים האחרונות שהייתי שם, והחליטו לעלות לארץ והחליטו להקים בית בדיוק כמו שהוא עשה בנחלאות, שהם מארחים הרבה אנשים בשבתות וצעירים שעלו לארץ. ושאלתי את עצמי, למה הם מקים בית כזה? יש את שלום וג'ודי שהם עושים את זה, שם זיכרונו לברכה. עליו השלום. וככה בפתאומיות
ככה בפתאומיות הוא נפטר ביום שישי האחרון. ואז הבנתי, אמרתי, אתה לעולם לא יכול לדעת מתי יגיע תורך. והוא חושב שבדיוק לפני שנה הם מצאו את ה... הם בנו בעצם משהו זה, בית כזה שמארח אנשים ודואג שהדוכלת הזאת תמשיך. זה בער בהם, זה חשוב להם, זה הדליק אותם, כשהם היו בודדים כאן בארץ, והם החליטו לתת ולהעביר את זה הלאה לאחרים, ופתאום ביום שישי האחרון, זה 6 בבוקר, כששלום נפטר, אז זה ממש המחיש להם שהם לא סתם פתחו את זה השנה, וככה אמרתי להם את זה ככה במוצא שפגשתי אותם, ואתה לא יודע מתי, לא יודעים מתי, הגיע תורנו. אז עכשיו אנחנו יושבים על חורבות של אבנים של... אז זה הרבי שמעון בר יוחאי ששמר על הגחלת ואז יצא החוצה והקים 24 קהילות. אבל מתי הגחלת הזאת והאש הזאת תהיה שורפת שהבעירה אנשים בפקיעין, ומתי זה הפך להיות מהתנא הקיצוני לתנא האלוקי, לתנא הכי פופולרי והממי? תראו מה הולך פה הלילה, המונים, גם בל"ג בעומר בכלל, אבל גם הלילה המונים באים דווקא מכל התנאים, וכל רבי עקיבא המורה שלו ונמצא פה בקבר בטבריה, ואני לא יודע עד כמה באים לקבר רבי עקיבא להגיד סליחות, אבל כל הימים האלה קבר רבי שמעון מלא. אני חושב שזה אולי הסוד של העוד 12 חודשים אחרי ה-12 שנים שרבי שמעון בר יוחאי פסק שכוונה היא זאתי לראות את הדברים הטובים, לראות את הדברים הטובים. התורה היא חשובה, אבל התורה גם בשמחה היא חשובה. הכוונה היא זאתי שחשובה, ככה הוא פוסק גם בהלכה, שהכוונה היא זאתי שקובעת. וזה הדברים שבסופו של דבר, נשארים. אז שהרוח הקרירה הזאת רק, אני מקווה, לא רק כקיררה אתכם, אלא ליבטה את הגחלים הלוחשות. ומכאן אני רק רוצה לאחל שנה טובה ומתוקה. ושמכאן מי שרוצה ללכת לבקר בקבר עצמו ולהצטרף לה, יש שם נראה לי כל המנגינות וכל הנוסחים, בסליחות האמיתיות, אנחנו עשינו כאן איזשהו סליחות אלטרנטיביות עם הפיוטים האחרים. תודה ושנה טובה. תודה רבה. תודה רבה, אבין.